נמצאים בתקופה לא פשוטה, הכל הולך ונסגר, הולך ומתעדק, צוואר בקבוק, כמו שנכנסים לפקק, ואתה רואה שכל הכביש נהיה פתאום ציר אחד, ואין לאן ללכת, ואין לאן לבוא, והתנועה פשוט עומדת. אם הייתי מספר לפני שנה, שנתיים, שלוש, עשר שנים למישהו שזה מה שיהיה בעולם, שהעולם יעמוד, ואנשים פשוט יסגרו את העולם, אף אחד לא היה מאמין לזה. מסתבר רבותיי שגם האנשים הספקנים ביותר ומבלבלי המוח שמאחיזי העיניים שמשחקים אותה כאילו הם בלבטים על העולם, מה שנקרא, גם הם אומרים אצבע אלוהים היא כמו החרטומים במצרים. הם מתחילים להבין שבוינה, חשבנו שאנחנו יודעים מה לעשות ומצטבר שאנחנו לא יודעים כלום. העולם התקדם, המדע התקדם, יש לנו אסטרונאוטים, ויש לנו מדענים, ויש לנו מעדנים, ויש לנו חמאה, ויש לנו שוקו, יש לנו הכל. אבל דרלס, חבר'ה, קורונה! מה זה? זה אפילו לא חיידק, זה ויראלי, זה וירוס, שאומרים שבתוך האדם רואים כתרים, כתמים בצורת כתרים, כי קורונה בספרדית זה כתר. רואים כתרים, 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 כתרים. סתם? בוודאי שלא. אין סתם. כל דבר חז"ל בודקים למה ככה ולמה ככה. כתר? אולי פה מישהו פגע בכתרו של מלך? מה קרה לנו? כנראה שהרגשנו יותר מדי את הקטע של וישמן ויבעת. שכחנו. וזכרת את אדוני לך כי הוא נותן לך כוח לעשות חי. הכל נראה כל כך טבעי וכל כך פשוט וכל כך מובן מאליו. פתאום, זה שילד שלך הולך לבית ספר, זה לא מובן מאליו. זה שאפשר לשבת בבית כנסת עם אלף איש, גם לא מובן מאליו. זה שאפשר לצאת לרחוב ולא חשש, גם לא מובן מאליו. זה שהייתי לוחץ יד למישהו, מתחיל להיות מסובך. מרוקאים בבעיה, אי אפשר להתנשק בשבת בעלייה לתורה, זה צרה צרורה. אחד אמר לי, מרוקאי, אחד אמר לי, תשמע, מרוקאים עדיפים להתנשק, לקבל קורונה, יקר לו בשביל להתנשק. עזוב את הקורונה, מה זה לא להתנשק? וזה בהומור כמובן, אבל אחים יקרים, מה הולך כאן? מישהו פה סוגר את העולם. מישהו פה מראה לבני האדם, חבר'ה, אני בעל הבית. אתם רציתם לעשות הדלוידה בפורים עם פריצות? אין. מועדונים? אין. בתי מלון? אין. חתונות? אין למעלה ממאה איש. כולם בטלים חתונות. זה הזה, סתם ככה צריך לדעת שאסור בטל חתונה. מה, זה רק מאה איש? מי צריך מאה איש? לפי ההלכה צריך רק עשר, חמוד שלי. נכנסים לבית כנסת, עושים חופה בקידושין. אחרי שאתה רוצה לעשות אירוע, תעשה אותו פעם אחרת. מה זה לבטל חתונה? זה דבר שהוא אסור. אז כל אחד צריך לדעת שמישהו פה מדבר איתנו. הקדוש ברוך הוא מדבר איתנו. רבותיי, הקדוש ברוך הוא מדבר איתנו בכל אחד, והחי ייתן אל ליבו.